אז נכיר עכשיו את הקונספט של רשימה של רשימות, אוקיי? נחקור את זה טיפה יותר לעומק ונכיר איזשהו הבדל שם. אז אנחנו יכולים לדמיין רשימה של רשימות בשני צורות. קודם כל, רשימה של רשימות, שהרשימות הפנימיות הן כולן באותו אורך. אוקיי? Okay, וזה בדרך כלל מה שאנחנו קוראים לו מטריצה. זה בעצם מין מבנה מידע מלבני כזה. אפשר לדמיין את זה. כל הזמן זה יש את אותו מספר uh, קבוע של uh, אלמנטים בכל אחת מהרשימות הפנימיות. אנחנו מקבלים מזה איזשהו סוג של טבלה כזאת עם עמודות. ומצד שני, אנחנו יכולים לדמיין רשימה של רשימות, ככה שכל רשימה בפנים היא באורך uh, שונה. או אורך שלא תלוי אחת בשנייה. ואז אנחנו מקבלים מבנה מידע שהצורה שלו היא קצת לא מוגדרת. אוקיי? Okay, okay. um, uh, בדרך כלל קוראים לזה, באנגלית לפחות, uh, Jagged arrays, אוקיי? Okay, ובעברית uh, מצאתי uh, בוויקיפדיה שקוראים לזה uh, מערכים משוננים. בעצם מערך משונן. כי ה... קצה שלו, ואנחנו תכף נראה את זה, הוא מזכיר קצת את השיניים שיש בכל מיני דברים משוננים. אז סבבה. אז אני רוצה שנתחיל קודם כל מהדבר הזה. זה איזשהו אימפורט לדבר שנקרא פי-פרינט, ועם פי-פרינט זה בעצם עושים אותו דבר מה שעושים עם פרינט. עושים uh, פשוט פי פרינט, אבל uh, בכל מה שנוגע לרשימות, לפחות הוא מדפיס בצורה יותר יפה. ואז אנחנו נוכל לראות אותם, ולא רק בתור uh, טור כזה של, uh, של uh, מידע, אלא ממש מאורגן על פי העמודות. תכף אנחנו נראה. הדבר הבא שאנחנו נעשה, זה אנחנו נתחיל בדבר כזה. יש לי פה איזושהי רשימה של ארבע uh, אותיות. ואני אעשה עוד רשימה, לרשימה הבאה אנחנו נקרא matrix, אוקיי? זאת בעצם אמורה להיות מטריצה, כרגע היא ריקה. ועכשיו, לתוך המשתנה הזה, בתוך הרשימה הזאת, אנחנו פשוט נשים שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם את אותו הדבר הזה, רק שאנחנו נראה בעין למה התכוונתי בצורה מלבנית. אוקיי? עכשיו אנחנו נעשה עם pprint. נדפיס את המשתנה הזה אחרי כל האפנדים האלה. אוקיי, okay, אנחנו בעצם מקבלים איזה מין גוש מרובע כזה של מידע, אוקיי, okay, וכל אחת מהרשימות הפנימיות היא באותו האורך, אוקיי? Okay, אז זה בעצם מטריצות, והן כמובן, אני לא צריך להגיד, אני מקווה, אבל הן יכולות להיות גם כמובן של מספרים, במקרה הזה. בגלל שאנחנו פשוט מכניסים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם את אותו הדבר, אז זה תמיד יצא איזושהי מטריצה. אוקיי? Okay. זה נראה ככה. אבל jacket array זה משהו אחר. אז בואו, אנחנו נמחק את כל הדבר הזה. זה היה מטריצות, כן? אוקיי? Okay. ועכשיו אנחנו נסתכל על משהו כזה. אז אותו דבר כמו מקודם, אני מכין פה איזושהי... רשימה ש... אבל כמה רשימות, אוקיי? יהיה לנו רשימה מספר אחת, תהיה L1, L2, L3, L4, ולכל רשימה כזאת יהיה מספר שונה של פריטים, אוקיי? פה אין שום פריט. ועכשיו מה שאני עושה, אני אעשה איזושהי רשימה כזאת, קראתי לה Jugged Array, היא רשימה ריקה כרגע. ועכשיו לתוכה, מה שאנחנו נעשה, זה אנחנו פשוט נעשה append 1-1 לכל אחד מהרשימות הקודמות, ונעשה גם ל-print באמצעות פקודת ה-pe print, אוקיי? שהבאנו מפה. בואו נראה את הקצה של זה, את הקצה בכלל, את הכל, אוקיי? אנחנו יכולים לראות איך זה, וזה הכוונה בקצה משונן, אתם יכולים לראות שבגלל שכל הרשימות מתחילות מאותו קו והקצה שלהם פה הוא באורך שונה, קיצור זה נראה כמו משהו משונן. טוב, אז לא סיפור, בואו נראה רגע איך אנחנו יכולים עם דבר כזה בעצם לעבור על כל הפרטים ברשימה שלנו, הג'אגד הרי הזאת. אז בואו נראה שני דרכים. קודם כל, הדרך הכי פשוטה תהיה לעשות uh, לולאה בצורה הזאת. נעשה for uh, i in, in jacket array. פה זה. אוקיי. Okay. אז עכשיו i כל פעם יהיה רשימה. עכשיו בתוך זה נעשה עוד לולאה. for uh, נגיד item. הנה uh, I, כי I זו רשימה מהג'אגד הרי. ועכשיו uh, פה, כל uh, איטרציה, האייטם, בעצם uh, uh, יהיה המספר עצמו. אוקיי, okay, בואו נראה את זה מיד. אנחנו נוכל לראות, נדפיס. בכוונה עשיתי שה, מספרים פה הם מספרים עוקבים, אז אנחנו נוכל לראות פה בהדפסה שהוא אכן מדפיס לנו את כל המספרים. Uh, את זה אני רוצה רגע למחוק את הדבר הזה, אנחנו לא צריכים לראות את זה. אוקיי, okay, אז קיבלנו פה את הרשימה של המספרים, מ-1,2,3,4,5,6,7,8, לא חסר לנו אף מספר, כבר בדקתי את זה קודם. אוקיי, okay, אז זה דרך אחת לעשות את זה, פשוט ככה for i in dragged array ואז for item in i. אז זה היה גרסה אחת. ועוד גרסה שהיא כמעט זהה לחלוטין, אבל היא משתמשת בפונקציית ה-Enumerate שראינו לפני כמה שיעורים. וזה כדי לספק לנו פה גם איזשהו אה, אינדקס. אז פה אנחנו נדפיס גם את האינדקס ואז גם את ה-value. אוקיי, אבל אותו דבר, זה for i, in-jגד array, השורה הזאת נשארה אותו דבר. ועכשיו פה בפנים, אנחנו עושים for אה, kv, כי אנחנו נקבל מה-Enumerate הזה טופל. אוקיי? Okay. Uh, והוא ידפדף לנו בכל i, אז i זאת רשימה, הוא מדפדף והוא נותן לנו ב-k את האינדקס index וב-v את ה-value. אוקיי, okay, אז זה מה שקיבלנו פה. ככה, אם אנחנו רוצים גם אינדקסים כל פעם, אז אנחנו נוכל לקבל את זה בצורה כזאת. אוקיי, okay, אז זה היה ג'אגד הרייז, זה בעצם רק איזשהו עניין קטן להבין שאפשר רשימות גם כאלה וגם אחרות, ואז צריך קצת uh, לשים לב לזה, אבל לא משהו יותר מדי מסובך.